ועכשיו זמן כנסת עם יערה זרד. שלום יערה. שלום יונתן, תודה רבה. אנחנו כאן במשכן הכנסת. יש, צריך להגיד, יום מאוד מאוד מעניין היום. פתיח, מתחילים. שלום למעיין סמון. מה העניינים? בסדר גמור. איך הולך? שבח לאל. נראה לי שצריך לשאול יותר את הבניין הזה, איך הולך? יש לנו כמה דברים להתחיל איתם היום. א', חשיפה אתמול מדהימה של בועז גולן ואראל סגל בתוכנית החדשה. עוד אחת. לגבי לכאורה עבירות בנייה של אסתר חיות, נשיאת העליון, כבוד השופטת כמובן. ויש לנו, תכף יעלה איתנו ושוחח איתנו, מישהו שזרק הערה ברחוב, ליועץ המשפטי לממשלה, ונלקח לחקירה. השלישי במספר, כבר נחשפנו לאחת, ועוד אחת. ועכשיו זה השלישי, ויש לנו, וגם נשאל פה חברי כנסת בעניין הזה, נדבר בהמשך חבר הכנסת יואל רזבוזוב מיש עתיד, נדבר גם עם עורכת הדין כנרת בראשי. בקיצור, יום מעניין, תשמע. אתה יודע מה, בוא נתחיל לפני הכל, נראה קטע קטן מהכתבה אתמול בשידור הסיפור המרכזי, התוכנית החדשה שלנו, כל ערב ב-5:55 בערוץ 20. בואו נראה קטע מהכתבה ונדבר. זה צילום אוויר של המבנה בשכונת צהלה, ואלה כבר תמונות המתעדות את עבודות השיפוצים בתוך הבית שהגיעו לידינו. רצפת הבית הועמקה, עמודי תמיכה הוסרו, ובוצעו עבודות חציבה בקורת היסוד של המבנה. נודע לנו שכמה חודשים לאחר שהעבודה כבר בוצעה, פונים בני הזוג חיות ומגישים בקשה להיתר העבודות בביתם הפרטי. טוב, אלה הדברים. מה אתה אומר? תראי, אתמול, עוד טרם התחקיר, פרסמתי שאלה בטוויטר האישי שלי. שאלתי, כשאתם עוברים מעבר חצייה, אתם אומרים תודה לזה שעוצר לכם? חלק אמרו בוודאי, וחלק אמרו מה פתאום, זה החוק. עבירות בנייה בישראל הם בגדר המלצה, אם בודקים, בודקים, אם לא בודקים, לא בודקים. אם אנחנו עוברים יותר לרבדים עמוקים, עבירות בנייה אצל אנשים שמקורבים לצלחת, זה בכלל פתוח. תשמע. מבחינתה זה לא עבירה לחוק. אצל האדם הנורמטיבי, האזרח הפשוט, כן. כמוך כמוני, אם מוצאים חלילה עבירה, ולא משנה באיזה תחום, בדיקה, חקירה, אם צריך כתב אישום, מתנהלים מול המערכת. אצל שופטי העליון, במערכת אכיפת החוק, אצל ליאת בן ארי, אצל אסתר חיות, גם אצל מנדלבליט, הדברים שפתוחים. אצל הקליקה המשפטית, נקרא לזה בשם. המערכת הזאת כל כך חולה, שהם חושבים שמותר, מה זה חושבים? מותר להם, להם מותר, כי הם, אף אחד לא יחקור אותם, אף אחד לא יבדוק אותם. הרי גם החשיפה הזאת שנוגעת לאסתר חיות, אם לא היה אראל סגל ובועז גולן, הרי גם, אתה יודע, עיתונאי שמאל עכשיו לא היו קופצים על החשיפה הזאת. מצד שני, מה הרגילו אותנו במדינת ישראל במשך שנים? שלהם מותר. שהפוליטיקאים הם מושחתים. אתה יוצא בנקודת הנחה שנבחרי הציבור מושחתים. ואת זה לימדו אותנו כל השנים במדינת ישראל. ההוא מושחת, וההוא מושחת, ועל זה מצאנו, ועל זה מצאנו. הרי אנחנו זוכרים גם למה סוכל המינוי של גלנט, אפילו בעניין הזה. ואצל אותה קליקה, אין שם שחיתות. אצלם יש טעויות, אצלם יש שגיאות, כל ביקורת עליהם הופכת למתקפה. מתקפה על הדמוקרטיה, לא עליהם. גם מתקפה על מערכת אכיפת החוק וגם על הדמוקרטיה. כן. שמתמנה שר משפטים, הוא לא הולך להגן על האזרח, כפי שהוא אמור לעשות, הוא הולך להגן על מערכת אכיפת החוק. עכשיו אני אזכיר לך, לפני משהו כמו 3 שבועות, אולי חודש, כתב אחד העוזרים של מנדלבליט, קוראים לו גיל לימון, דוקטור גיל לימון, כתב מאמר. על מה הוא כתב מאמר? הוא כתב על כל מיני דברים, פוסטים שהופיעו ברשת, עשה ככה מישמש מהכל, והוציא את זה כמאמר על כך שמפיצים פייק ניוז על אנשי מערכת אכיפת החוק, על יד בן ארי, על מנדלבליט. אני לא ראיתי את גיל לימון כותב מאמר כשעקבו אחרי מנדלבליט לסופר, או שהגיעו אליו לבית הכנסת, ואז היה משהו עם אמא שלו, כן? זה היה שם איזה תפילה, וגם אני אזכיר שהשחית... יש שבעה על אמא. כן, אבל הגיעו אליו לבית כנסת שהיה שם, לא בדיוק זוכרת, אבל אני אזכיר עוד דבר. הגיעו לבית העלמין, השחיתו את המצבה של אביו. זה היה בתקופה שהיו מחאות שמאל מתחת בכיכר גורן. באותה תקופה
היה הרבה יותר קרוב לביתו, היום זה בכיכר גורדון. נכון, אבל באותה תקופה היו מחאות, בזמנו מני נפתלי, אלדד יניב וכו', באותה תקופה השחיתו את המצבה של הקבר של אביו. נכון. אפשר למצוא את זה בגוגל וזה. עד היום אנחנו לא יודעים מי עשה את זה, המשטרה אמרה שהיא חקרה שני אנשים, ואנחנו עד היום לא נחשף מי הם, מאיפה הם באו וכו'. שום דבר, שום מילה. אבל ברגע שיש אנשים שמאירים לו משהו כמו... אז לפני 5 שנים אמרת שהם לא אגונים, והיום הם אגונים. או... לעבור מולו ולהגיד פרשת משפטים בושה. כן, הדברים האלה... זה עילה למעצר בישראל, אגב, היום. חקירה וכו' וכו'. שים לב במשוואה הזאת. פוליטיקאים מושחתים. אנשי מערכת אכיפת החוק, הכל בסדר, זה טעויות ושגיאות. זה הטעות בתפיסה, במה שקורה במדינת ישראל. ואתה יודע, אנחנו, בסוף מי משלם על הדבר הזה? הציבור הישראלי. הציבור הישראלי, אותם אנשים שנקלחו לחקירה באמצע הלילה, שומרי שבת, לפעמים לעיני ילדיהם, זה אנשים פשוטים. תראי, אני מחלק את זה למחנות, חלק קוראים לזה ימין ושמאל, חלק קוראים לזה אור וחושך, אני קורא לזה ליברלים ושמרנים. המחנה הליברלי אימץ נרטיב שהפלסטינים למדו ממנו לפני 70 שנה בערך. הוא פשוט מקבע נרטיב מסוים, אני מסכן, אותי אוכלים, אני שומר על הכל, אני פעיל זכויות אדם, והרעים המנובלים, תראו מה הם עושים לי. למרות שהוא שקרי לחלוטין. העניין הוא שאנחנו נתנו לזה לקרות. ב-40 שנות שלטון, פחות בזה. פשוט לא הבנו מה הם עושים, כי הם עשו בייבי סטפ, סליחה. צעד, חרא גודל, למשל, אם אנחנו מדברים על מה שקורה היום עם חוק הנבצרות של נתניהו, לפתע מנדלבליט אומר, הסמכות היא שלי, אני שוקל להוציא אותו לנבצרות. יכול להיות שלא, יכול להיות שכן. הם תמיד משאירים את הספק הקטן הזה, את הרגל על הצוואר, כמו שאנחנו מכירים מהקלטה של מנדלבליט עצמו. מגלגלים את זה. בדיוק. תדע, יש איום. טוב. מעיין, אני רוצה עכשיו לדבר, אני רוצה שיצטרף אלינו ארז נסימי. שלום. תושב פתח תקווה. נכון, שלום לכם. ארז. ארז, בוא תספר לנו מה קרה. ככה, הבמה שלך, אתה השכן של היועץ המשפטי לממשלה, תספר לנו מה קרה. אכן כך, אני גר בקרבת מגוריו של מר מנדלבליט. קורה המון פעמים, אני איש שומר שבת, קורה המון פעמים שאנחנו בערבי שבת ככה דרכנו מצטלבות בחזרה מבית כנסת, הוא לביתו ואני לביתי. הרבה פעמים פגשתי אותו, ערב שבת אחד לפני קורונה, כמובן, עברתי שם כמו כל שבת, היה לי, הבת שלי הייתה איתי בעגלה, עובר, דרך אגב, באותו יום גם לא היה לי את המשקפיים, אז לא כל כך ראיתי מרחוק, פתאום מצאתי את עצמי מול מנדלבליט, עם שומרי ראש שלו, יותר מאחד, ובאופן מאוד מאוד ספונטני, בלי להתלהם, בלי לצעוק, בלי להרים את הכל, לדעתי בקושי אולי מישהו שמע, אמרתי לפני 5 שנים תפו לך תיק והיום הם הגונים. זה כל מה שאמרתי, המשכתי, ותוך 2 שניות אחד המאבטחים שלו עיכב אותי, אמר לי, אתה קיללת וכו'. פנה לשוטר בניידת שמלווה אותו כל הזמן, וממש כביכול פקד עליו שיקח אותי לתחנה. אמרתי לשוטר, קודם כל, מה הבעיה, מה עשיתי? לא אמרתי, לא קיללתי, לא אמרתי, לא עשיתי כלום. על מה אתם מעכבים אותי? הוא אמר, חכה, הוא דיבר עם המפקד תחנת משטרה בפתח תקווה, ואמרו לו, תביא אותו מיד. אמרתי, תשמע, אני לא עולה על האוטו, ערב שבת, אני יכול להגיע אליכם ברגל אם אתה רוצה, אין לי שום בעיה. אני עוצרת אותך רגע, אתה יודע שהוא דיבר עם מפקד התחנה? כן, אני יודע, אני לא יודע בוודאות, אבל אני ראיתי שהוא מדבר עם מישהו, והוא אחר כך אמר לי, מפקד התחנה, אמר לי, אתה חייב לבוא איתי, אתה חייב להתלוות אליי. וכל הזמן הזה, היועץ המשפטי עומד שם ומה עושה? לא בהתחלה שהמאבטח היה בא אליי, הוא ראה, הסתובב, חיכה, עד שהמאבטח הלך, אז הם הלכו. אבל הוא ראה את כל הסיפור, בוודאות. בקיצור, ולא עשה כלום בעניין הזה? לא, שום דבר.
לדעתי הוא די אפילו שמח על העניין. אני לא יכול לדעת מה קרה לו בראש, אבל הוא לא התנגד, לא אמר כלום, הסתכל מהצד. אוקיי, אז תמשיך. אמרת שאתה לא רוצה לנסוע בניידת? נכון, אמרו לי אין לך ברירה. אמרתי, טוב, אז תנו לי לפחות להחזיר את הילדה הביתה. הוא הסכים השוטר, באתי ממש, הניידת עוקבת אחרינו והשוטר מלווה אותי. החזקתי את הילדה הביתה, נאלצתי לעלות על אוטו, הלכתי לתחנת המשטרה, שגם שם ביקשו ממני טביעות אצבעות וחתימות. אמרתי, אתם יכולים להשאיר אותי עד מוצאי שבת, אולי אז אני אתן לכם טביעות אצבעות וחתימות, היום אני לא אתן לכם. דווקא תוך חצי שלך שחררו, אבל אמרתי, תגידו לי, מה הפשע שעשיתי? אמרו לי, לפי החלטת מפקד מחוז משטרה, אסור לדבר אליו. אסור לדבר לייעוץ המשפטי. אמרתי, טוב, לא ידעתי שיש חוק בשבילו, אז בסדר, והחיכו אותי שבועיים מהאזור, אמרו לי, אל תעבור ברחוב הזה, וזה מה שעשיתי. קיבלת הרחקה מאזור של הבית שלך? לא מאזור הבית שלי, אמרו לי, לא, אמרתי להם שזה הבית שלי שם, אמרו לי, שאתה בא מהבית כנסת, אתה תעבור דרך אחרת, אל תעבור דרך אותו רחוב. בסדר, אני יכול לעשות את זה, אין לי בעיה. זה מה שעשיתי בפרש שבועיים. כן. אני מנסה להבין, עכשיו, התיק עדיין פתוח, נכון? האמת היא להגיד לך את האמת, אני הבנתי שהעורכת דין שהייתה שכנה שלו, זה היה חשוב לה לדעת. אני בכלל לא היה לי חשוב, לא בדקתי, לא יודע אם זה פתוח, לא יודע אם זה סגור, לא בדקתי. לא התקנו אותך אחרת, בוא נגיד ככה. לא התקנו אותי, לא. הבנתי. אז היום אתה לא יודע איך הדבר הזה, זאת אומרת, מה קורה עם העניין הזה, פתוח, סגור, אתה ממשיך כרגיל. בהחלט, אני מניח שאני יכול לפנות אליהם ולשאול, פשוט לא עשיתי את זה, כי זה לא עניין אותי כל כך. תגיד, עכשיו, מעבר למשפט הזה שאמרת לו, אמרת אולי עוד משהו, דיברת עם מאבטח, דיברת משהו שיכול להיות מעבר? שום דבר. אני רוצה גם להגיד עוד נקודה אם תרשי לי. אני באמת לא בעניין הזה, אני יודע שיקחו את זה לכיוונים של רק ביבי, רק לא ביבי. באמת, בכלל זה לא קשור לזה. אני, יש לי איזה בעיות מבחינתי, עם היועץ המשפטי מחלקת הדעות שלו וכו'. אבל זה ממש לא קשור לביבי, לא ביבי. באמת, שלא יחשבו שאני פה עכשיו בגלל נושא כזה או אחר. אני לא לקחתי אותך בכלל לעניין הפוליטי, רק שאלתי אותך על התרחשות הדברים. וזה המקום. מעבר לזה, יש לך היכרות עם מנדלבליט ומשפחתו? לא. שום היכרות. ארז נסימי, תושב פתח תקווה, אנחנו נמשיך לעקוב, תודה רבה שהיית איתנו, וכל הכבוד גם על האומץ, אני מבינה שזה לא היה פשוט להגיד את הדברים. ממש לא, אני מניח אף אחד לא רוצה להסתבך עם המשטרה, אבל זה חובה אזרחית, חובה אישית, ומבחינתי זה בסדר גמור, ותודה שקיבלתם אותי. אתה מכיר עוד אנשים, סליחה רגע, שאלה אחרונה, אתה מכיר עוד אנשים שהיה להם את העניין הזה חוץ ממה שפורסם בתקשורת? האמת היא שלא, רק את המקרה הראשון ששמעתי, ואז אמרתי, וואי, זה בדיוק מה שקרה לי, אני חייב גם לשתף, אבל לא, מעבר לזה אני לא יודע. תודה, ארז נסימי, תודה רבה. תודה לך. ושלום לחבר הכנסת עמית הלוי, הליכוד. שלום יערה. טוב, אז בואו נעשה סדר. קודם כל נגיד, הסיפור הזה לרז נסימי, חשיפה של ערוץ 7, ניצן קידר חשף את זה היום. בנוסף, איילה חסון חשפה בסוף השבוע על אזרחית שקוראים לה שירה, שאמרה את המשפט, פרשת משפטים, בושה למנדלבליט, וקרא אותו סנריום. ועוד אזרח שחשף אלי ציפורי, גלי ישראל, קוראים ששמו ירון רז, שאמר לאשתו של מנדלבליט, אולי תרוץ איתה כדי שהיא תרגיש, מלניה טראמפ אמר את זה למאבטח על אשתו של מנדלבליט. תכף אני אשאל אותך למה לאשתו של מנדלבליט יש מאבטח, אבל... תראה, אני חושב, אני לא יודע אם היא התכוונה לזה אותה שירה שאמרה למנדלבליט פרשת משפטים בושה, אבל ברור שאחרי שהסיפורים האלו נחשפו, הבושה הגדולה התגלתה, וזה באמת יום עצוב לדמוקרטיה הישראלית. זה מתאים לסיפורים על שכנים של פוטין, על שכנים של מאו, על שכנים של מדינות טוטליטריות. הדבר הזה שיועץ משפטי לממשלה, שהוא בעצמו, כידוע,
כל ביטויים האלו של, אנחנו רואים כמה אנשים, כמה שוטרות רק השבוע קיבלו צעקות בושה, בושה, בושה. אם ראיתם את הסרטונים, אני בטוח שהצופים ראו. ראינו את האיומים על משפחת ראש הממשלה. כל אלו חוסים לטענת היועץ המשפטי לממשלה בצל חופש הביטוי. בשכנה, משפט אחרון, בשכנה ליועץ משפטי, ואומרת לו, מבקרת אותו, ואני אומר, אנחנו עם ותרבות שמבקרים את המנהיגים שלנו, והיא זוכה ללא פחות מאשר מעצר, מהרגע שהיא אמרה, עד ה-500 מטר שלה, שהגיעה לבית כנסת, היא זוכה למעצר, לדרישה להיכנס לניידת, הנה, בשבת. אזרח שלישי, הנה, גם הוא, שומר שבת, אותו דבר, אפילו לא רצה לתת טביעות יד, טביעות אצבע, הוא אומר בגלל שבת, אבל תשמע, אתם נבחרי הציבור. אם אני האזרח, אם אני אותו ארז נסימי, או אותה שירה שחשפה אלה חסון, אני באה לכם, אני אומר לכם, איזה מענה אתם נותנים לי? אתם יכולים להגיד על מנדלבליט כך וכך וכך. בסופו של דבר, המשטרה עוצרת, פותחת תיקים, התיק נשאר פתוח בפרקליטות, לא יודעים שום דבר. קודם כל אני רוצה לומר לאזרחים האלו, אתם גיבורים. אחרי השנה האחרונה, שאנחנו נחשפנו לעוצמה של המערכת, לכוחנות שלה, לתרבות הכוחנית שלה, זה שבאה אזרחית, ואומרת ליועץ המשפטי בממשלה, את הביקורת שלה בפרצוף, קודם כל הם גיבורים. דבר שני, לשאלתך, אני ביום רביעי מעלה כאן הצעה לסדר היום בכנסת, ואני לא מתכוון לעבור על זה לסדר היום. המדיניות של המשטרה, לעכב אנשים, במקרה הזה בשבת, בניגוד לזכויות היסוד שלהם, אפרופו חופש פולחן ודברים מהסוג הזה, שום דבר לא היה קורה אם הגברת שירה או ארז היו מגיעים ביום ראשון, היו נותנים נחקרים על כמובן פגיעה או העלבת עובד ציבור או הדברים שמנדלבליט הרגיש, מה שהוא כלפי עובדי ציבור אחרים פחות מגלה רגישות עצומה שכזו, לא היה קורה שום דבר. המדיניות הזאת, אני אדרוש מהשר לביטחון פנים שיגיע לכנסת ושיבהיר בדיוק מהי מדיניות ההבאה לחקירה, למה זה פיקוח נפש כזה גדול שזה דורש חילול שבת במקרה של האזרחים הללו? אני לא בטוחה כמה לשר ביטחון פנים יש כוח בהיבט הזה, גם במשטרה, במהלכים. אבל אני שואלת לך שאלה אחרת. הייתי אומרת לך, תזמנו את המשטרה לוועדה שעוסקת בביטחון הפנים ובאיכות הסביבה. אבל גם בוועדה הזאת הפקרתם אותה, הליכוד הפקיר אותה לכחול לבן, מיקי חיימוביץ' שעומדת בראשה. קודם כל, ההצעה לסדר, בסוף ההצעה לסדר, ואני מקווה שכך יקרה גם במקרה הזה, הדבר הזה יעבור לדיון בוועדה. את צודקת שחברנו לקואליציה הזו, על אף שרוממות הדמוקרטיה בפיהם, לא תמיד זה בא לידי ביטוי במעשים שלהם, המעשה הזה לא היה צריך להיות שייך למפלגה כזאת או אחרת, זה חוצה מפלגות. ברור. אזרח שמבקר איש ציבור לא צריך להיות תחת הזיקים 5 דקות אחר כך. פשוט לא צריך להיות. זה לא מתאים לתרבות שלנו, זה זר לתרבות הישראלית, זה זר לתרבות היהודית. את יודעת, שי ניצן, באופן דעתי מוזר, אבל נופף בכיפה שעל ראשו של אביחי מנדלבליט. אני לא חושב שיש לה רלוונטיות לטענות שהיו כנגד ניצן ומנדלבליט. אבל מאחר והוא נופף, אז כיפה מסמלת דבר אחד, יראת שמיים. כלומר שאתה כפוף למשהו שהוא מעבר, למשהו טרנסנדנטי, לא רק לכאן ועכשיו, לא רק לבוס שלך. ואם אין יראת שמיים, אמר אברהם אבינו, אמרתי רק אין יראת אלוהים במקום הזה והרגוני. התופעה הזאת שבה יועץ משפטי, אין לו את המינימום, המינימום של יראת השמיים, שהוא גורם לאישה לחלל שבת נגד אמונתה, נגד זכויות היסוד שלה לממש את האמונות שלה, ובשביל מה? היא מסוכנת לציבור? הרי במעצרים יש מדיניות, נכון? אם אתה מסוכן לציבור, ישאירו אותך מעצר עד תום ההליכים. כן. בשביל מה? ואני שם בצד את כל הטיעונים האחרים, אני לא מכיר את התיק, לא ראיתי את הנתונים, אינני יודע אם היועץ המשפטי שיקר, בניגוד לעמדת הזה, אני לא יודע, אני גם בכלל מלמד זכות על היועץ המשפטי, מאז ששמעתי שמחזיקים אותו בגרון, יש לי תמיד לימוד זכות עליו, אולי, אותו, מסכן. אולי הוא לא תשמע, אומר את כל מה שהוא רוצה לומר. תראה, בעניין הזה אני מנסה ככה, בזמנו אמרת שלא צריך להתייחס לחוות דעתו, הצעת לשרים בממשלה שיפסיקו להשתמש בחוות דעתו, נכון. שבעצם משפטי לממשלה, נכון. דבר הזה לא אמרי. ובכוונה אני מקשה עליך ואני שואלת שוב. הליכוד פעם אחר פעם אומר, ובוא, אפשר לדבר על העשור האחרון, אני אפילו לא רוצה להיכנס לזה. אני רוצה לדבר על כאן ועכשיו. כל מה שקורה במערכת אכיפת החוק, ובסופו של דבר, כפי שאמרנו, האזרחים נפגעים מהדבר הזה. אמנם אמרת שתהיה הצעה לסדר ושר הביטחון פנים יהיה שם, אבל בפרקטיקה האנשים האלה עושים מה שהם רוצים. תראי, אנחנו בקואליציה
שהחתן והכלה, במקרה הזה הליכוד וכחול לבן, הכתובה שלהם, בכתובה שלהם יש כותרת, קוראים לו נגיף הקורונה. ולכן כולנו תחת קואליציית החירום הזאת, ואני אומר ביושר, וגם תחזרי עוד פעם ועוד פעם במהלך הקואליציה הזאת, ככל הנראה אנחנו בדברים האלו, על אף שמצד הדין והמוסר הם היו צריכים להיות חוצי מפלגות, במדינה מתוקנת, במשטר חופשי, דברים כאלו לא עוברים לסדר היום, אנחנו כבולים. אני מזכיר לכם מזמן שהיועץ המשפטי מנע כניסה של יועץ משפטי חיצוני לחדר, ואבי ניסן קורן עמד על הרגליים האחוריות והשתמש בזכות שלו על סדר היום בממשלה, ואמר לא תהיה ישיבת ממשלה. הוא גם לא נותן לשר חמפנים להביע את עמדתו בבג"ץ, בעניין אחר. נכון, ולכן אני אומר, בקואליציה הזאת יש לנו מצוקה קואליציונית אמיתית, או בוא נאמר ככה, נכנסנו לקואליציית החירום הזאת, ואנחנו עסוקים בקורונה בהקשר הזה. עם זאת, הדמוקרטיה הישראלית לא תוכל להשלים עם המצב הזה, במוקדם או במאוחר, השינוי הזה יקרה. אנחנו היום היינו בבית המשפט, הצטרפתי, לא נכנסתי לבית המשפט העליון, כי זה לא בסמכותו לדון בחוקי הכנסת, אבל היום היועץ המשפטי לממשלה מגיש חוות דעת לבית המשפט העליון, שלא בסמכות החוק לגבי שלילת קצבאות או שלילת מעמד תושבות למחבלים, בכוונה, אחרי דיון כאן של המחוקקים, נציגי הציבור, לא נתן סמכות ליועץ המשפטי לממשלה להחליט. שר דרי החליט להתייעץ איתו באופן ספציפי, הסכים לתת להם קצבאות. בא היועץ המשפטי לממשלה היום, כשהמחבלים הללו, הרוצחים הארורים הללו, עותרים לבית המשפט העליון, עותרים לבג"ץ, והיועץ המשפטי מגיש חוות דעת, שלדעתו מבחינה חוקתית, שלילת תושבות, כולל שלילת הקצבאות, היא דבר לא חוקתי. ואני אומר מאוד פשוט, זו דוגמה... רגע, מה הייתה עמדת השר? השר באופן נקודתי, במקרים הספציפיים האלו, התייעץ עם היועץ המשפטי והחליט באמת לשלול תושבות, לא כולל הקצבאות, שהקצבאות ימשיכו להינתן להם. באים הרוצחים לבית המשפט העליון, לא מסתפקים בכך שהם קיבלו את כל הקצבאות, ואומרים כל המעשה הזה עדיין... אם היועמ"ש הלך עם עמדת השר, או שהלך... לא, היועמ"ש אבל הלך. באים היועמ"ש לבית המשפט קובע שהסיפור הזה של שלילת מעמד תושבות חייב מכאן ואילך להיות תמיד כזה שלא ייגע בקצבאות שלהם. כלומר, אם העמדה הזאת, השערורייתית של אביחי מנדלבליט, תאושר בבג"ץ, המשמעות היא לעקר מתוכן את כל החוק שחוקק כאן בכנסת. המשמעות היותר חמורה היא שבית המשפט העליון למעשה יעשה מאצ'ינג. אצלנו בממשלה קוראים לזה מיזם משותף, שארגון מביא חצי מהכסף והממשלה מביאה חצי הכסף. מה שיקרה ממחר בבוקר, אם הסיפור הזה יהפוך להיות תקדים, שבו אי אפשר יהיה לשלול תושבות פלוס קצבאות, אלא שלילה רק של מעמד מאוד מסוים שבעצם אין בו הבחנה, המשמעות יהיה שמדינת ישראל תעשה עם הרשות הפלסטינית מאצ'ינג במימון טרור. אותו מחבל שיצא מג'בל מוקבר, אותו מחבל שיוצא ממזרח ירושלים, ומקבל יום אחרי הרצח שהוא רצח את אחינו ואחיותינו, מקבל משכורת מהרשות הפלסטינית, ובצד המשכורת מהרשות הפלסטינית הוא יקבל קצבת שארים והבטחת הכנסה ושארקי וביטוח לאומי וכל שאר הקצבאות. זה דבר בלתי מתקבל. כי היועמ"ש נתן גושפנקה היום בבג"ץ ששלילת קצבאות היא דבר לא חוקתי, זה דבר פסול, ולכן אני אומר, במוקדם או במאוחר יערה, וצופי ערוץ 20 היקרים, העסק הזה לא יישאר. הדמוקרטיה הישראלית לא תאפשר, א', לנורמה הזאת שהציבור לא קובע, הציבור משלם את המחיר. הציבור נרצח, הציבור משלם את המסים, הציבור משלם את המחיר, ולכן בדמוקרטיה הציבור קובע. הסיפור הזה שאוליגרכיה מכובדת בעיני עצמה או לא מכובדת, אוהבת שמדברים איתה על פרשות משפטים או לא אוהבת, היא תקבע מה שקורה כאן במדינה, טוב, זה לא יישאר. אני רוצה גם התייחסות שלך לתחקיר ערוץ 20 אתמול, נחשף אצלנו, לגבי עבירות בנייה של נשיאת העליון אסתר חיות. לכאורה, כפי שנחשף, התגובה תראי, שלה הייתה קצת מבולבלת, אולי שמה צריך להתמקד. תראי, אני אומר לך מה, החבורה הזאת, היא יצרה סטנדרט של מלאכים. קרא לזה פעם פרופסור יוסי שיין, הוציא ספר שנקרא שפת השחיתות. כלומר, מין איזו טענה כזאת שכולם צריכים להיות 100% טהורים. ברגע שהם יצרו את זה, ברגע שהם הגישו כתבי אישום על ראש הממשלה נתניהו, שכל אזרח הגון שקורא את זה, רואה שמדובר על זוטי דברים שהיו מסתיימים באיזה נזיפה בתיק. בוא נלך אחרת, אם חבר הכנסת עמית הלוי היה אתמול נחשף בערוץ 20 שלך בבית יש חריגות בנייה, היום הסיפור היה אחרת לגמרי. אני אומר לך באופן כללי, וזה נכון לגבי כולנו, החבורה הזאת, הרי זה מה שאמרה לי בזמנו נשיאת המחוזי
השופטת הילה גרסטל. היא תמיד בדין שעמדה כנשיאה, הגיעה הפרקליטות מצד אחד והגיעו אנשים מהצד השני. נקודת המוצא שלה היה שהפרקליטות הוא עדיין צודקת, הרי היא באה מהצדק מהאום. עד שהיא נהייתה נציבת הביקורת על הפרקליטות, וגילתה שמה לעשות, אתה עולה במדרגות בצלח הדין, לא רק מלאכים מסתובבים שם, יש אנשים, אחלה גילוי. היועץ המשפטי גילה לנו שאנשים גם תופרים שם תופרים, עתיקים. מחזיקים בגרון. אני עוד לא שמעתי את תגובתה של דינה זילבר עד היום. ציפיתי, ואני מכיר את דינה, כן. ואני ציפיתי שדינה זילבר תעמוד בתקשורת ותיתן דין וחשבון על האשמה כזאת חמורה. אבל בכל זאת, התייחסות שלך לעניין הזה. אז אני אומר שוב, אני לא מכיר את התיק, אני לא רוצה סתם, אני, זה שפורסם בתקשורת, אפילו בערוץ 20, אני לא רוצה לחרוץ דין של אף אחד. כל אדם יש לו חזקת חפות, זה נכון לכל אחד, כל אחד יש לו דין של הולכות. אבל מי יחקור? או, זו הבעיה העיקרית. וזה נכון גם לסיפור של השופטים. יש אמנם, בזה יש חוק, ויש נציב התלונות על השופטים, ואפשר להגיש לו, אבל שמענו כבר את ה... כבר היה לנו ניסיון עם שופט שואם, אך לא מזמן, בתשובות שלו. אתה תצביע בעד בוועדה של סמוטריץ'? אני מחויב למשמעת הקואליציונית. יש ח"כים בליכוד, אני אומרת לך שיש ח"כים בליכוד שכבר אמרו לי הפוך. אני אומר את זה, אני אומר את הדבר הפשוט בעיניי. אנחנו במצב הנוכחי, הוא לא יישאר לאורך זמן. אנחנו נתקן את הדמוקרטיה הישראלית. את יודעת, זה לא פרשת משפטים, זה פרשת לך לך. כן. עכשיו, כן. אז הגיע הזמן שמי שצריך ללכת ילך. צריך לומר לאדון מנדלבליט, פשוט ללכת. התופעות האלו זה תרבות לא רלוונטית למדינת ישראל, לא רלוונטית למדינה דמוקרטית. אנחנו נתקן את זה. את שואלת אותי האם נעשה את זה עכשיו בלב מגפת הקורונה, כשאנחנו מראש נכנסנו, ויודע את זה היטב חבר הכנסת סמוטריץ' לקואליציה בגלל זה, אני לא בטוח. חבר הכנסת הלוי, אנחנו חייבים לסיים. אני רק אגיד לך, בלב מגפת הקורונה ממנים פה פרקליט מדינה מעל הראש שלכם, וגם כל החילופים, יועץ משפטי לכנסת כנראה ימונה, משנה ליועץ המשפטי לממשלה כנראה ימונה, כל זה בתקופת קורונה. כן. וזה לעוד 6 שנים קדימה. אז משפט אחרון, כי אנחנו חייבים לצאת לפרסומות. אנחנו על זה, ואני מקווה שלפחות חלק מהדברים שאמרת לא יקרו, ואני בטוח שמערכת הבחירות הקרובה, וזה חשוב לומר, תהיה בדיוק על הדברים האלו. מי קובע בדמוקרטיה, מי אמור לקבוע, ומי יקבע כאן במדינת ישראל בדמוקרטיה הישראלית. חבר הכנסת עמית הלוי, הליכוד, תודה רבה שהיית איתנו. תודה פרסומות, לכם. חברים, מיד חוזרים. חזרנו חברים, מעיין, תשמע, אני מרחה את עמית הלוי, חבר הכנסת, אבל לא, אני לא מקבלת תשובות מאנשי הליכוד, זה צריך להגיד את האמת. אני אומר את זה כבר כמה וכמה פעמים. אין, הם לא נותנים תשובות. אחד, כי אין להם תשובות, שתיים, הם ממודרים, ושלוש, אני חושב... עזוב את הממודרים, אתה יודע, יש מהלכים שגם ח"כים יכולים לעשות, אבל כל פעם האמירות האלה של אנחנו שבויים בקואליציה הזאת, כחול לבן כבר שם, ממנים פרקליט מדינה, והליכוד עדיין פה משחקים בארגז חול. עכשיו, שים לב. זה לא מדויק, אני אומר, תתקן. כחול לבן רוצים למנות פרקליט מדינה. כמה ועדה? היא עדיין לא בתוקף, כי מה שמנדלבליט עושה כרגע, את החבר'ה הצבא של נתניהו, שאומר, יכול להיות שאני אמליץ על נבצרות, זה כדי לעודד את נתניהו לאשר את הקמת הוועדה. אני לא קונה את זה, וגם אם לא, לא הכל בידיים של מנדלבליט, ברגע שקמה הוועדה. והליכוד, אם יהיה מועמד, כלומר, ברגע שיחליטו על מועמד, הליכוד יסרבו לקבל את המועמד, הם ילכו לבגץ וכבר יש תקדים, וימנו את הפרקליט מדינה על הראש של מנדלבליט ועל הראש של הליכוד, גם אם מנדלבליט לא ירצה. נכון. עכשיו, תקשיב, עמוס גולן מתבטא היום בידיעות אחרונות ואומר, פרשת F-35, כן, אותה פרשה שמיוחסת עכשיו להסכם השלום, במקום שנחגוג פה, נעשה פסטיבל שלום, מדברים פה על פרשות ביטחוניות, חמורה מהצוללות. זה אצל יובל קרני בידיעות. שים לב, כל המהלכים שמנסים להדוות פה, הם עדיין, בשמאל עדיין, ממציאים לנו כל מיני פרשות. כמו שאמרתי בתחילת התוכנית. הם כבר קוראים לזה הצוללות 2. זה נרטיב. מה עושים הליכוד? כלום. איפה הוועדה לבדיקת הממד החמישי שהייתה בתוך המשטרה? איפה הסיפור הזה? מי עומד בראש המשטרה? מי השר? אמיר אוחנה. למה לא קמה ועדה לבחינת הממד החמישי במשרד לביטחון פנים? בגדול, לא קמה ועדה, כי זה יסדוק את הסכר שמחזיק את כל ועדות החקירה. אבל גנץ מקים את הוועדה במשרד הביטחון. בסדר, בואי נראה. לא, אנחנו נראה על ועדות חקירה אחרות. פה הם דורשים ועדת חקירה פרלמנטרית או ממלכתית. בסדר. זה ועדת בדיקה שמטרתה היא לייצר כותרות לקראת בחירות. קח לך את החומר הזה למחשבה. אגב, עמוס גולן גם אמר שבהסכמי אוסלו... עמוס גולן אמר את מה שאמרו להגיד.
הוא גם אמר בהסכמי אוסלו, רגע, אני אקריא את הציוץ המדויק, בהסכמי אוסלו הוא אמר ש... עמוס גלעד, לא עמוס גולן, בלבטתי, עמוס גלעד. מקסם השווא והשקר של תהליך אוסלו שהוסתר מאמן עלינו באלף הרוגים. אוסלו הוסתר מאמן, כן? פה הם מדברים על F-35, כן הסתירו, לא הסתירו. אם הוא לא אומר את זה, הוא לא מגיע לכותרת. אני רוצה לעבור עכשיו לקטע שהיה היום בוועדת הכלכלה. גרוטו מתפוצץ שם על חבר הכנסת מיקי לוי, ופשוט יוצא מהזום. שימו לב. צימרים. מה בעיה לפתוח צימרים? זה הרקה מסולחת. רגע, זה... לא, אני רוצה להוכיח לך שאני צועק יותר חזק ממך. אבל זה כאן... לא, לא תשתלט על הדיון. לא, יש לך חברי כנסת שממתינים סבלנות. זו קפסולה משפחתית. גרוטו, פרופסור גרוטו, אני מבין אותך. יש לכם בעיה, תפנו לקבינט. תודה רבה. תודה רבה לך. למה אתה, אתה מבין? מה, מה, רגע, מה? ככה מתנהל? לא, הוא בא... רגע. מותר לנו להעיר לך, אדוני. אדון פרופסור גרוטו. טוב, מותר לנו להעיר לך, לוי. ותפסיק להתנהג בצורה הזו, אתה לא מכבד את עצמך. תפסיק להתנהג כך. פרופסור גרוטו, מה זה ההתנהגות? תנתקי אותו, תנתקי אותו. תנתקי אותו. חצוף. אין ספק שההתנהגות שלו לא מקובלת. אבל גם למה לצעוק? מה זה? אבל למה לצעוק עליו? לא פניתי אליו אפילו. למה לצעוק? מה אמרתי? מה בא לפתוח צימרים? מה זה ההתנפלות הזאת? אני אגיד לך, כשאתה אומר לבעל תפקיד, משפחות מתמוצות, אתה מאשים אותו במשפחות מתמוצות. אני לא אמרתי לו, לא אמרתי לו, מה הבעיה לפתוח צימרים? אני לא מסכים איתו, לא מסכים איתו, ואני אעיר את זה בסיכום. ההתנהגות שלו לא מקובלת. יש לו לחץ. זה לא פעם ראשונה, ואז הוא מבקש. רגע, אם הוא לחוץ מהסיטואציה, שיקח חופש. יש אחרים שיכולים להחליף אותו. ככה לא מתנהג בעל תפקיד שמצופה ממנו אורך רוח וסבלנות בעיתות משבר. מי שלא יודע לשלוט בעצמו בעיתות משבר, שיקח חופשה, יש לו מכסת ימי חופשה. אם לא, אז שהמעביד אותו, יוציא אותו לחל"ת, כמו שיצאו מאות ועשרות אלפי עובדים במשק. ההתנהגות שלו לא מקובלת. טוב, יו"ר ועדת הכלכלה, מרגי, יעקב מרגי, חבר הכנסת, אומר לו ממש, אם הוא לא יכול להתנהג, אם הוא לא יכול לשלוט בעצבים שלו ככה, משהו כזה, אז שיקח חופש, שלא יתנהג ככה. למי הוא אמר את זה? על גרוטו, על גרוטו. כי גם למיקי לוי צריך להגיד את זה. נכון, נכון. אגב, אני לא מסכימה עם שום מילה של מיקי לוי בעניין הזה, אבל גרוטו שם, מה שנקרא, איבד את זה. ובואו, גרוטו עובד ציבור, הוא כפוף לנבחרי הציבור, הוא חייב להשמיע את עמדת משרד הבריאות, והוא שם התפוצץ קצת. מה שאנשים חושבים שמאפיין רק את מערכת המשפט, ממש לא נכון. זה חתך רוחב לכל מערך הפקידות הישראלי. אגב, הכנסת לא מתפקדת כבר כמעט שנה וחצי בערך. המדינה מתפקדת. לא טוב, אבל מתפקדת. למה זה קורה? כי מערך הפקידות בישראל הוא מאוד מאוד חזק, הוא מאוד מאוד מושרש בתוך המערכת הישראלית. היא מנהלת למעשה את המדינה. אני ראיתי במו עיניי חברי כנסת שזועקים, צועקים ומתחננים שפקידים, לא פקידים בכירים, פקידים יקשיבו למה שהם רוצים לומר. לא יישמו, לא יבצעו, יקשיבו. זה היה מחזה נוראי. אבל זו מערכת הפקידות שלנו. עכשיו לגבי גרוטו עצמו, זה עניין של שגרה, הוא מתפוצץ אחד לחמש דקות בערך. חבר הכנסת מיקי לוי, אם אני ונעליו, לא הייתי מתבטא בכזו נחרצות, בטח לא על ענייני קורונה. כן, והיה שם דיון על פתיחת צימרים, כן. פתיחת זה ופתיחת זה. תשמע, רזבוזוב, חבר הכנסת רזבוזוב יהיה איתנו בהמשך השידור, והוא גם חבר בוועדת הקורונה. יש פה איזושהי תחושה, שאיך קרה לזה בר הבא, שלהקת הכל סבבה? כן. חבר כנסת באים, מתראיינים בתקשורת, אני רואה את שאשא ביטון ככה באולפני 12 כבר על בסיס קבוע. אגב, אני ראיתי את הוועדה שלה היום בערוץ הכנסת, זה היה מחזה, זה היה מחזה סוריאליסטי. אגב, זה... לראות תקציבי מדינה יושבים, ופשוט כאילו זה כמו מופע פרודיה. הם יושבים מדברים על כלום ושום דבר, ואף אחד לא מתייחס לזה. כן. עכשיו, ועדת הקורונה, צריך להגיד, אמר פה סגן שר הבריאות, כי שאמר פה לפני איזה שבועיים, אנחנו לא מתייחסים לוועדת הקורונה. היום ועדת הקורונה זה אשכרה ועדה בשביל עצמם, ובשביל שהציבור יראה שהם מדברים, אבל בהחלטות הפרקטיות... לא, לא, זה קמפיין בחירות. אין לה, בדיוק, אז קמפיין בחירות. אבל הנזק הוא אדיר. כלומר, בסוף אתה גורם נזק, כי אנשים רואים אותך, מתרשמים, וזה הרסני ממש. אתה יודע, ומדינת ישראל הצליחה לצאת עם הסגר והכל... הצליחה למזער מעט. למזער ולצאת טיפה מהמצב הקשה שהיינו, והם ממשיכים בשלהם, לא השתנה שום דבר. נכון. אלה חברי...
חברי הכנסת שלנו, לצערי. הם לא מחכימים, הם לא מתעמקים, והם לא לומדים את הנושא שעליו הם מדברים. הם מסתפקים רובם, אני לא רוצה להחליט, כי יש חברי כנסת מצוינים. חלק לא קטן מחברי הכנסת פשוט מקבלים איזה מסמך קטן מאו לוביסט או היועץ שלהם שארגן את זה או מלוביסט או מוויקיפדיה, ופשוט מכירים את כמה המשפטים, וזו עמדתם. הם לא חוקרים, הם לא מעמקים. בניגוד, אגב, לחבר הכנסת עמית הלוי, שמבין על מה מדבר, הוא בא מזרוע מחקרית. נכון. טוב, מעיין זמון, תפנה אותנו למליאה, כי יש מליאה עכשיו, אז בוא נראה קצת מליאה. בוא נראה את המליאה. מליאה. ראיתי אותך פה בכיכר, ביחד איתם, הוא אומר, אנחנו נפגין אבל נשמור על החוק. שאלתי את עצמי, תרתי דסתרי, איך ירדתי למטה? מה ראיתי? על גולן. כן, אני רואה אותו מוביל שם אותם בכיכר עם הסיבובים, אני רואה אותך בטלוויזיה. כן, מדבר. דרך אגב, שחצינו שם את הכיכר בשביל איזשהו דיון שהיה לי, כן, כמעט הם בכלל, מזל שהיה לנו איזה מאבטח מהכנסת, אדוני היושב ראש, אחרת לא היינו יוצאים מזה חיים. אז לכן, היות ובעצם יש לנו עוד מה לסכם בהמשך, אז אנחנו נמשיך לדבר ולהשיב בהמשך הדרך. תודה רבה. תודה רבה לשר המקשר דוד אמסלם. אנחנו עוברים להצעת האמון הבאה, הצעתה של סיעת הרשימה המשותפת, שכותרתה קריסת הדור הצעיר, אחוזי האבטלה הגבוהים בקרב צעירים והשבעות לטווח ארוך. אני מזמין את חבר הכנסת איימן עודה להציג את הצעת האמון. כבוד היושב ראש, עמיתיי חברי הכנסת, ימים קשים עוברים על האזרחים. משבר בריאותי וכלכלי חסר תקדים משפיע על כולנו. ומולו עומדת ממשלה כושלת שנטשה את הציבור לטובת פוליטיקה קטנה ומרדף אחר כותרות. מיליוני אנשים סובלים מאי-ודאות. מוודאות כלכלית, אבל במקום להציג תוכנית שתשקיט במעט את החרדה מפני עתיד לא ברור, הם ממשיכים לקבל החלטות פוליטיות באישון לילה ולהתייחס לחייהם של אזרחים ככלי משחקי אגו קטנוניים. בתוך המציאות הקשה הזאת צומח דור אבוד שמנסה לבנות חיים במציאות כלכלית בלתי אפשרית. הבטחנו לצעירים שלנו שאם הם ירכשו השכלה יוכלו להצליח כנגד כל הסיכויים. כיום חמישית מהסטודנטים הערבים כבר נשרו מהלימודים או עלולים לעשות את זה בשנה הקרובה. גם בעלי עסקים קורסים. אין ספור אנשים קטנים נאלצו לסגור את מפעל חייהם. כיום שליש מהמובטלים הם מתחת לגיל 35. צעירים וצעירות מוכשרים מחפשים עתיד ונתקלים במבוי סתום. ננטשו על ידי הממשלה שאדישה למצוקה שלהם. הכישלון בטיפול במשבר הבריאותי ממשיך להוביל אותנו למשבר כלכלי שיוליד משבר חברתי. בממדים שלא הכרנו. בינתיים ראינו רק את קצה הקרחון. עלייה במספר האנשים שלא מצליחים לשלם את ההלוואות שלקחו בשוק השחור. אלימות גואה נגד אנשים. עלייה מתאורת בתופעות פסיכולוגיות כמו דיכאון, חרדה ובדידות. טוב, זה מה שקורה כעת במליאה. מצטרף אלינו חבר הכנסת ינון אזולאי שס. שלום. שלום, מה נשמע? נשמע, ממש טוב. מה יותר טוב מאשר להסתובב פה, לראות כולם מחייכים? כן, פה מחויכים? דווקא אני מרגישה קצת אחרת. אני אגיד לך את האמת, אנחנו צוחקים, אבל לא חושב שהמצב באמת טוב. עכשיו סיימתי שיחה עם בעלי העסקים. כן. פשוט לבכות על המצב שלהם. הם לא פותחים את העסקים, שולחים את העובדים שלהם לאבטלה. הם עצמם נמצאים במצב קשה, שהם כבר רזרבות נגמרות לנו. ואני גם כחבר ועדת כספים, לפעמים אני חסר אונים.
האנשים האלה אומרים, תשמע, תן לי לעבוד, לא רוצה. אל תביא לי מענקים, אל תביא לי כלום. תן לי להביא לחם הבית בכבוד. כן. וזה, אני חושב, התסכול הכי גדול שלהם. ואין תשובה. אין תשובה. אבל יש מענקים של המדינה, וגם יש טענות שזה לא מספיק. ויש גם טענות שאנחנו כל פעם מעלים אותם, שיש בירוקרטיה. ואת שומעת מבעלי עסקים, ואנחנו ראינו דוח מבקר המדינה, ואנחנו ראינו גם כתבות, אם אני לא טועה, אם זה היה בישראל היום, אבל משהו פה לא עובד לצערנו, שהוא, לצערי, אני אומר את זה כחבר ועדת כספים, כחבר קואליציה, אנחנו לא עושים מספיק. כמה שעושים ומשתדלים לעשות ונלחמים, אבל הכאב הוא כאב, כי המצב הזה כמה יכול להימשך? עוד יום, עוד שבוע, עוד חודש, עוד חודשיים. החבר'ה האלה רוצים בכבוד שיהיה להם על מה לקום בבוקר. בן אדם שאין לו מה לקום בבוקר, אנחנו לא יודעים מה יהיה איתו בלילה. תספר לי קצת מהמקום האישי שלך, כי אתה גם עברת את הקורונה. כן, עברתי את הקורונה, אשתי, אני, חלק מילדיי, ולא נעים. זה לא... משהו נשאר כאלה... אגב? האמת, לי עייפות נשאר... עייפות או... לא, לא, עייפות לא. אני חושב שעייפות לא, אבל חוש הריח לא חזר. עד עכשיו? עד עכשיו, כן. חוש הריח, לא הפוליטי. כן. כן. לפעמים זה בא ביחד, אבל לא... אני מקווה שלא. אבל כן, העייפות לא נשארה אצלי אומנם. אבל אשתי יש לה חולשה, וזה קורה, זה... שכמה זמן אנחנו אחרי? חודש ו... חודש. חודש. בדיוק, חודש, את יודעת מה? אפילו חודש ושבוע. כן. חודש ושבוע אנחנו אחרי. ואני פוגש עוד אנשים שעברו את זה באותה תקופה, יש אנשים שלא חזר להם לא הטעם, לא הריח, יש אנשים כמו שאמרת שעייפות כרונית, יש כאלה שיש להם בעיות בלב, פגשתי אדם שיש לו בעיות בלב, פגשתי אדם צעיר שפתאום עלה לו רמת הסוכר, זה לא צחוק, הנגיף הזה הוא לא צחוק, אבל עם כל זה שהוא לא צחוק... ואמירות שזה שפעת או שפעת בתחפושת? אני חוויתי שפעת בחיים, זה לא שפעת. זה אפילו לא שפעת קיצונית, לפי דעתי זה יותר, זה שרירים, זה דברים שלא חוויתי אותם בעבר בשפעות, והפעם כן חוויתי אותם. ועם כל זה אני אומר, אנחנו צריכים למצוא פתרונות. כי אם אנחנו הולכים לחיות עם זה עד שיהיה חיסון או לא יהיה חיסון, חיסון יהיה טוב ולא יהיה טוב, אני לא יודע מה. אני מסתכל על בעלי עסקים ואני מסתכל על הילדים שלנו. שאני בסופו של דבר אומר, הילדים שלנו, בריאות הנפש חשובה לי יותר מאשר בריאות הגוף. עם בריאות הגוף אנחנו נמצא את החיסון, נמצא את התרופה לבריאות הנפש שיהיה קשה לנו. ילדים בבית, תשימו, אנחנו כבר חצי שנה ילדים שלנו בבית. מה קורה איתנו? לא צריך למצוא להם פתרון. היום היה תחקיר, 20% נושרים. בכל המגזרים, מגזר כן. חרדי, מגזר כללי, זה לא משנה. כל, ילדים נושרים, אחר כך לא יהיה להם לאן לחזור, כשלא יהיה להם לחזור. בוא נדבר אבל באמת על הנוער ועל הילדים בחברה החרדית, כי יש שם קושי מעבר, אתה יודע, גם משפחות מרובות ילדים וגם זה שאין שום מסגרת לימודים. אני, אצלנו הבעיה היא קשה יותר מכיוון שגם אין את המערכת זום שיש אצל כולם. שגם בזה אגב, שיש המון בתים היום, גם במגזר הכללי, שאין להם בכלל מחשב בבית. 135,000 בתי אב בלי מחשב בבית היום במגזר הכללי. כמה יש במגזר החרדי? רובם בלי מחשב בבית, כולל אני. אני נמצא בלי מחשב בבית, מלבד מחשב נייד שאני צריך אותו, אני לוקח אותו. אין לי מחשב בבית, הילדים שלי שצריכים, יש את הטלפונים שמתקשרים, יש איזושהי קבוצה כזאת, מרחב קולי. זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר, ילדים מבינים שעה ביום, שעתיים ביום. אני לא מצליחה לתת על דעתי, כי אני באה מסביבה חילונית מסורתית, לכולם יש מחשבים, לכולם יש מחשב עם מצלמה, מתנהלים בשיעורי זום. איך מתנהלים? באמת, אני לא מצליחה לתפוס את זה. קשה, ההתנהלות קשה מאוד, אני אומר לך שההתנהלות... אני מדברת על המערכת הלימודים, כן? המערכת הלימודים היא קשה מאוד, רק אני אגיד לך, מצד אחד זה גם טוב שאין להם את כל הסמארטפונים למיניהם, הם יותר שקועים בספרים, קחי את הילדים שלי. את יודעת מה, תראי, אז כשהייתי איתם ואשתי הייתה איתם בבית, אז היה לנו קל, אז העסקנו אותם בספרים ובלימוד ובחזרות, והייתי יושב איתם וחוזר איתם. בטוח, אני מדברת רק על המערכת הלימודית, לא עכשיו הלימודית, כל המשחקים. אז אני אומר, המערכת הלימודית, המערכת הלימודית היא קשה יותר, כלומר קשה יותר להעביר לילדים. דרך הטלפון, הם צריכים פשוט להיות עם משמעת עצמית מאוד מאוד גבוהה, שהם יושבים מול הטלפון ואף אחד לא יודע אם הם יושבים, ובאמת לומדים, יש איזושהי מערכת שאומרת, כן, הוא היה איתך היום שעה, אבל אף אחד לא יודע באמת אם הוא השתתף שעה, אם הוא עבר, אם הוא עשה חזרות, אז יש את המבחן, אבל זה לא אותו דבר. זה קשה, ולכן אנחנו זועקים וחשוב לנו שיחזרו כמה שיותר, אתמול, שלשום שכבר יחזרו ללימודים, כי אחרת אנחנו נמצא את הילדים האלה שלא יהיה לנו לאן להחזיר אותם. חבר הכנסת אזולאי, ראית את הציוץ של יאיר לפיד היום? על אלעד, עיר אדומה, ואז הוא כתב שזה, הוא טעה וזה עיר ירוקה? לא, סך הכל יכול להיות שהוא עיוור צבעים, הוא לא ראה את הצבע. הוא התבלבל בצבע, יכול להיות. אולי כשהוא רואה עיר שהיא בחברה החרדית, אז הוא... הוא רואה ישר אדום. הוא ישר אדום, כן. כן, אז השאלה מי העביר לו את זה לירוק.
עזבי, אני לא חושב שזה שווה תגובה. לא, אתה אומר לי עזבי, אבל יש פה מפלגות, גם יש עתיד וגם... שנבנים על השנאה. המפלגות האלה נבנות על שנאה, אנחנו מודעים, זה לא איזה משהו חדש שאנחנו מביאים עכשיו. הן נבנות על השנאה, ואחר כך הן העיקר מצייצות, סליחה, טעינו, מישהו איתה אותי, מישהו איתה אותך, אז קודם כל תבדוק את זה. לפני שמישהו מטעה אותך, אם אתה בן אדם אחראי, אתה אדם אחראי, קודם כל תבדוק את הנתונים. אתה ישר בגלל איזה פרמדיק אחד ששלח לך איזשהו ציוץ שלו, לא יודע מה הוא עשה. בוא, גם פרמדיק הזה לא אחראי, ואני חושב שהפרמדיק הזה שעשה מעשה כזה, הוא מעשה במילים מועטות לא אחראי, הוא מעשה שמפיץ צינה. ויאיר לפיד, אתה שמתיימר להיות ראש ממשלה, לא מאמין שיש את הסיכוי, אבל גם שאתה מתיימר להיות, קצת תגלה אחריות. גם כלפי ציבורים אחרים שהם שונים ממך, תגלה אחריות. יש לו סיכוי להיות ראש ממשלה? בכלל, יש סיכוי להחליף פה את הממשלה בכנסת הנוכחית? בכנסת הנוכחית לא. אין, אני, את שאלות אם יש סיכוי לבחירות, אני רואה סיכוי לבחירות. תשמע, צריך לומר, הקף המוזניים זה המפלגות החרדיות. אם אתם היום מחליטים ללכת עם גורמים אחרים על פני הליכוד או על פני ראש הממשלה... אין שום סיבה שנלך עם גורמים אחרים. בואו, אם אנחנו מסתכלים במערכת הפוליטית, אני לא רואה מישהו שבאמת היום יכול לבוא ולהגיד, אני יכול להניג, אני יכול להיות במקום נתניהו, עם כל הכבוד לכל אלה שבאים ומגישים תוכניות ומוציאים ספרים, כולם היו באותו מקום. וראינו בדיוק מה עשו, וראינו מי דחף יותר שהמשק יצא ולאן שאנחנו הגענו. אז בואו, לא להיות חכמים שאנחנו עומדים אחרי איזשהו עמוד. תשמע, דיברת על זה שהוציא ספר. זה שהוציא ספר, יש לו איזשהו חלום שהוא יהיה פה ראש ממשלה אם תהיינה בחירות. קודם כל, לא אמרתי בשמו, אבל נפתלי בנט, אנחנו מאחלים לו רפואה שלמה. נכון. אדם יקר, נכון. אדם שעושה ועשה רבות, אז אני חייב קודם כל לאחל לו רפואה שלמה. כן. ובהקשר הפוליטי, אני לא חושב שהוא עדיין בשל להיות ראש ממשלה, אני חושב שהוא בשל להיות שותף בממשלה יחד איתנו, כמו שהיינו בעבר, צר לי שהם לא נמצאים, שימינה לא נמצאים, אני חושב שיש לנו הרבה דברים שאנחנו יכולים להוביל ביחד, ואני עוד מקווה שאולי הממשלת הימין הזאת תחזור. תשמע, אני רוצה לקחת לך לאמירה של בוקי נאה, תכף אני אביא את הציטוט המדויק. הסכם ישראל, סודן, כתוב שמחזירים את כל הסודנים הביתה לסודן. אני מחכה בחיליון עיניים להסכם כזה עם מרוקו. תראה, אני כמרוקאי... גם אני מרוקאי. הוא גם אחר כך צייץ בחזרה שהוא עצמו מרוקאי, אז קודם כל צריך לבדוק אם הוא מרוקאי, והוא כתב שכפר עליכם, אז הוא פתאום מבין את השפה שלנו, של הכפר עליכם. אני חושב שאדם שהוא עיתונאי, גם אם הוא רוצה לצחוק, אז בוא, תגיד, אני עכשיו סטנדאפיסט, אני הולך לצחוק, אני לא הולך לעשות את זה, זה לא בזמן הזה, אלא אם כן באמת אתה עושה את זה במקום. נתת לזמן שאנשים כולם כבר כתבו והגיבו על כך. לא ראיתי אותו שהוא כתב על התחקיר אתמול של אביב דרוקר, על מה שקוראים העלייה הרוסית, שבאו מברית המועצות ליום אחד שיקבל תעודת זהות ודרכון, לא ראיתי שהוא כותב את זה. מה אתה חושב על זה? מה אני חושב על זה? שאם היינו יכולים להחזיר ולעשות היום חוק שיבוא ויגיד... אגב, זה חוק שעבר בכנסת... נכון, אני לא... רק הרשימה המשותפת התנגדה בעניין הזה. אני אומר, זה היה טעות להעביר כזה חוק שאדם שמגיע בשביל יום אחד כבר יוכל לקבל דרכון. על מה? גם תעודת זהות אני לא מסכים ביום אחד. זה התחיל מהתעודת זהות. אני אומר, גם אם לא תעודת זהות ולא דרכון ביום אחד, אדם שרוצה לבוא, שיראה שהוא רוצה להשתקע, לא רק יגיד אני רוצה להשתקע, שיגיד אני בא ועושה מעשה, הוא קובע את המגורים שלו. היום בשביל להכניס אדם בקורונה, אנחנו דורשים ממנו שיהיה מרכז חייו בארץ. בשביל קורונה הוא רוצה לבוא אפילו למשפחה, לבקר, הוא לא, לא, לא. אתה לא יכול לבוא לבקר משפחה, יש קורונה, ומה, וביום רגיל אנחנו יכולים לתת לו דרכון, יכולים לתת לו סל קליטה, יכולים לתת לו הכל. אני חושב שזה היה טעות, זה לא היה ראוי, ואני חושב שהיום צריך לעשות הכל על מנת להחזיר את הגלגל אחורה, ומי שיבוא להשתקע חצי שנה, השנה, זה יותר אנשי מקצוע יבדקו ויעשו את זה, אבל כך צריך. תתקנו את זה? תצליחו לתקן את זה? אני מקווה שכן. כי בינתיים, אתה יודע, זה הרשימה של... אני מאוד מקווה שכן. זה אלקטורט. ואני אגיד לך, אני לא מסתכל רק על העלייה הרוסית, לצערי, העלייה הרוסית עשתה פה מעשה שלא עשה. חד משמעית. 50% מהאנשים שלהם, כלומר, כל מאדם שלי עשה את המעשה הזה. להשמיץ עלייה שלמה, אני נגד בעניין הזה. היה פה תחקיר שעסק באנשים ספציפיים. יש אנשים טובים שבאו וגם באו לפה ועדיין נמצאים פה ועושים את העסקים שלהם פה, וזה בסדר גמור. אבל אני אומר, כל עלייה, ולא משנה מאיפה הגיע, מצרפת, ממרוקו, ולא משנה מאיפה, צריך לעשות שיבוא לפה וישתקע, שהוכיח שהוא משתקע בארץ, לא רק להגיד בהצהרת כוונות. חבר הכנסת ינון אזולאי ש"ס, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. חברים, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, מבזק, ואנחנו חוזרים מיד אחרי המבזק. חזרנו חברים, שעה שנייה, מצטרף אלינו חבר הכנסת יואל רזבוזוב, יש עתיד, שלום. שלום יערה, ערב טוב לכולם. מה נשמע? בסדר גמור. תגיד, מה קורה בוועדת הקורונה עכשיו?
ועדת קורונה, את האמת מתסכל, דיון אחר דיון, אנחנו שומעים אלטרנטיבות לפעולות של הממשלה, אנחנו רואים שהממשלה נכשלת, לא עושה את הדברים כמו שצריך, אנחנו שומעים על אלטרנטיבות, מה אפשר כן לעשות, ואנחנו לא מצליחים להבין למה לא מיישמים. אבל אני שומעת גם סגן השר יואב קיש אמר כאן לא מזמן, אין משמעות לוועדת הקורונה היום, אחרי המהלכים של חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון, אין משמעות. אני כן חושב שיש משמעות, כי בסופו של דבר אנחנו משמיעים קול של ציבור. ציבור נפגעים, נפגעי קורונה, ציבור עצמאים, ציבור מובטלים, הם מגיעים, הם צריכים להביע את דעתם שם, מגיעים מומחים, שגם פרופסורים לרפואה, שגם אותם לא שומעים. אנחנו לא צריכים להבין למה לא שומעים את הפרופסורים הללו במשרד הבריאות, במקבלי ההחלטות, בוועדת... אולי כן שומעים. תראה, עלו טענות שוועדת הקורונה זה ממש על סף הכחשת קורונה. טענות כאלה שמגיעים, גם ההחלטות שקיבלתם, אנחנו זוכרים את מכוני הכושר, ואתה יודע, וגם בבריכות השחייה וכולי. עלו טענות שבהחלטות שנקטתם ובאמירות שאמרתם, נזק גדול לציבור הישראלי. שקר גס, נזק גדול לציבור הישראלי, זה ראש הממשלה כושל, בנימין נתניהו. זה, אז זה הכל ראש הממשלה? זה, אני יכול להגיד לך, קבלת ההחלטות שלו, הוא לא מצליח להשתלט, הוא לא סוגר אזורים אדומים, הוא לא עושה את מה שהוא צריך לעשות. בוועדת קורונה, אנחנו שמענו את כל הצדדים, קיבלנו החלטות באחריות, שמענו את הציבור הנפגעים, שמענו את הרופאים, את המומחים, ונגיד לגבי חדרי הכושר, אנחנו כולם הודו בפה אחד שאנחנו צדקנו. פתחנו אותם, אחרי שבועיים היינו צריכים לראות עלייה בתחלואה. לא הייתה עלייה בתחלואה, זאת אומרת שכל הנתונים סטטיסטיים הראו שההחלטה שלנו הייתה נכונה וכולם עודים בזה, כולל מקבלי החלטות בקבינט הקורונה בממשלה. ועדיין הלכנו לסגר גם בגלל החלטות כאלה, גם בגלל החלטות שמדברות על מהלכים שאתם נקטתם. הלכנו לסגר. אגב, אתה אומר על נתניהו שהוא כשל. נתניהו הלך לסגר, הצליח בסגר, הוריד את התחלואה. אנחנו, אני אסביר, אני יושב בוועדת קורונה, אני מקבל את הנתונים. אני רוצה שציבור באמת שמסתכל, צופה בנו עכשיו, הצופים, יראו וישמעו את הנתונים האמיתיים. אנחנו הלכנו לסגר כי פרופסור גמזו, פרויקטור גמזו, רץ חודש וחצי אחרי קבינט הקורונה וניסה להפעיל את תוכנית הרמזור. בגלל שלא הפעילו תוכנית הרמזור, אנחנו נכנסנו לסגר שלא היינו צריכים להיכנס אליו. וכולם, כולל כל המומחים, אומרים שהסגר הזה הוא היה טעות. היציאה מהסגר, להגיד שאנחנו הסגר הצלחה... הסגר היה טעות. שנייה, טעות גדולה. טעות מאוד גדולה. אבל אנחנו, הוא עובדתית, חבר הכנסת רזבוזוב. אתם מתיימרים להיות הקול של ציבור הימני. אתם אני, בערוץ. אני לא מתיימרת להיות לא, אף אחד. אני יכול להגיד, אתם יודעים כן. כמה אנשים צופים עכשיו בערוץ שהם יושבים בבית, מובטלים. הם עכשיו, העסקים שלהם קרסו, הם מקללים את הרגע הזה שהם נכנסו. עכשיו, אפשר להתאים את המספרים, ואנחנו רואים איך מתאימים את המספרים לאג'נדות. וזה מה שקורה, ואנחנו באמת, אני האחרון שמכיש קורונה, אנחנו במשבר, משבר רפואי ומשבר כלכלי, אבל הוא לא מנוהל נכון. אז שוב אתה אומר, הסגר הוא לא נכון, פתיחת המקומות, כמו שאתה אמרת, זה נכון, אז לא הבנתי את ההיגיון במה שאתה אומר. פתיחת מקומות בהדרגה, לא לפתוח חתונות או אירועים, התקהלויות, כמו שאמרנו, ראינו שישיבות לא הקשיבו, פשוט הרב קניבסקי אמר, תפתחו ופתחו. עכשיו, נכד של רב קניבסקי, אני לא בטוח שרב קניבסקי נתן הוראה כזאת. עכשיו, אנחנו רואים שבמקומות אדומים נפתחו מקומות בניגוד להנחיות. זה גורם נזק, על זה ראש הממשלה לא הצליח להשתלט. טוב, בגלל שדיברת על רב קניבסקי, אז בוא נלך למקום הזה. צריך לומר, מיעוט של תלמודי תורה נפתחו, באמת מיעוט. לא משליך על כל המגזר החרדי, אתה מסכים איתי? על כל החברה מסכים החרדית? לגמרי. Okay. היו גם מקומות שאני ראיתי באמת, קיבלו החלטות אחריות, אמרו, אנחנו לא פותחים, גם אם קניבסקי פותח, ואנחנו לא פותחים. אני מאוד מכבד את מי שנתן את ההנחיה הזאת, אני חושב שככה מתנהגים באחריות. ומצד שני ראיתי במוצ"ש האחרון הפגנה גדולה בכיכר רבין, כיכר מלכי ישראל. מופיע שם זמר מוכר, אביב גפן, אנשים צמודים, חלקם בלי מסכות. ואתה יודע, מעבר לעניין הזה שיש שם באמת אי הקפדה על הנחיות, הופעה של זמר בזמן שנאסרו הופעות, נאסר כל עולם התרבות. אני לא הייתי בהפגנה הזאת, אני הייתי יומיים לפני כן. אבל אתה לא אומר עליה כלום, אתה הולך ישר לתלמודי התורה. לא, אני יכול להגיד, אני הייתי יומיים לפני כן, בהפגנה בחולון. אני הגעתי לתמוך באנשים שאגב תומכי נתניהו ירקו עליהם, קיללו אותם, הרביצו להם פעמיים, שבועיים ברציפות. באתי לתמוך בהם, לראות שהמשטרה באמת עושה את העבודה שלה. אתה מבין שגם... כי אני חושב שרגע, אני אסיים את המשפט שלי. אני חושב שבמדינה דמוקרטית מותר
מותר לציבור למחות ולהביע דעה. חד משמעית. עכשיו, ראיתי שם תומכי נתניהו, בצד השני, והמשטרה באמת עשתה עבודה נהדרת, ניגשתי אליהם ואמרתי להם כל הכבוד, כל הכבוד לכם שאתם באים למחות, להגן על ראש הממשלה, אכפת לכם, אני רואה, רק ביקשתי מהם לא להיכלל כי יש הרבה ילדים בסביבה. ובאמת חלקם הקשיבו לי, שבאמת היה לי שיח, יכולתי, ראיתי שעל קפה, כל התומכי נתניהו אחד על אחד, אנחנו יושבים ואנחנו מוצאים את האמצע הזה. לא להאמין שיש שיח עם אנשי ימין. כן, יש שיח. מצד שני, מצד שני היו קצוות שצעקו לי, רוסי, תעוף מהארץ, אין לך מה לעשות פה. אני חושב שדווקא זה, אני הייתי מצפה מראש הממשלה לגנות את המקרה הזה. כשהוא צריך את הציבור הרוסי, בבחירות הוא רץ, מתראיין בכל רדיו, בכל תחנה רוסית. פה הוא לא גינה. זה בא מהבסיס שלו, מהתומכים שלו. שאלתי אותך על מחאה שהייתה בכיכר רבין. לא רצית להתייחס, אני לא ראיתי, אני לא ראיתי, לא ראיתי אותה לא בתקשורת, לא ראיתי, לא הייתי שם פיזית. לא ראיתי פיזית. התקשורת לא רוצה לפרסם את הדברים הללו. מותר לאנשים למחות, אבל כן לשמור על ההנחיות, לשמור על המרחק, אני בעד. אז רגע, בוודאי שלא ראית בתקשורת, כי התקשורת לא מפרסמת את הדברים הללו, זו הבעיה המרכזית. למה? לא מפרסמים, כל הפגנה מפרסמת. כי הם לא מפרסמים את הפרת ההנחיות, הם לא מפרסמים. וגם אלימות שהגיעה במחאות הללו מאנשי שמאל, אלימות מאוד קשה, אתה גם לא ראית. מה ראית? שקיללו אותך ואני מגנה את העניין הזה. נגד אלימות, נגד אלימות, לא משמאל, לא מימין. יש לנו יותר מדי שיסוע, אנחנו רואים במשך שנים שיסוע, אנחנו רואים פילוג בעם שלנו, אני נגד זה, לא מימין ולא משמאל, אסור שבכלל אנשים, זה לא משנה מאיזה קשת פוליטית הם יכולים לבוא ולמחות נגד הממשלה, נגד מי שהם רוצים, אחד נגד השני, אבל שזה יהיה, בוא נגיד, במסגרת ההנחיות של משרד הבריאות, וצריך לשמור על שיח מכבד, לא לקלל, לא להרביץ כמובן. אתה לא מרגיש שהאמירות שלכם, של יש עתיד בכלל, נגד החברה החרדית, זה מה שיוצר את הפילוג? כי הנה גם פה, נתת לי דוגמה על תלמוד תורה, שאלתי אותך על אייל גולן, סליחה, על אביב גפן, אמרת לי, לא ראיתי, אני לא יודע. זה בדיוק זה, זה בדיוק השיח הזה. אני יכול, עוד פעם, כמו שאמרתי, מי שמפר הנחיות, אני נגד הפרת הנחיות, במיוחד אצל מקבלי ההחלטות, ואנחנו ראינו דווקא, לא רוצה להגיד על מפלגות שונות, אבל ראינו גם בסביבה של נתניהו, הפרו הרבה אנשים הנחיות. אני נגד זה. דוגמה שנתתי, כן, כי זאת הייתה דוגמה, זה סקטור עם תחלואה הכי גבוהה. ושם אצלכם נבחר ציבור הפר את ההנחיות, צריך להגיד, הלך לבן שלו בחג. ואני כן, והוא שילם כנס על זה, והודה והתנצל והכל, מה שאחרים, אנחנו מדברים על דוגמה אישית, עזוב אותי מהכנס. מה שאחרים לא עשו. מה שאני אומר, זאת, מעבר לסולידריות, זאת אחריות. אחריות להגן על הציבור. עכשיו, אם בסקטור מסוים יש ציבור, אני גם מדבר על סקטור הערבי, עכשיו, אם מפחדים מעונת חתונות, מה זה מפחדים מעונת חתונות? איפה אנחנו? מדינת חוק. לא ישיבות, לא חתונות במגזר הערבי, וגם לא במגזר הכללי, לא יכול להיות. אם החלטנו שאין אירועים, אין אירועים. צריך לאכוף את החוק. אני לא מסתכל פה פוליטית, אני מסתכל פה אחריות לאומית. אנחנו רוצים למגר את התופעה הזאת, את הקורונה, אנחנו רוצים לצאת מזה. אנחנו רואים עסקים קורסים, אנשים יושבים מובטלים בבית, אנחנו רואים אנשים בדיכאון. אז אתה נגד אירועים גדולים? הילדים שלנו, אני נגד. כן, אבל אני נגד המחאות אתה לא יוצא. עוד פעם, כמו שאמרתי, אנחנו במדינה דמוקרטית, ואותם מוחים שיוצאים, לא יכול להיות שבמדינה דמוקרטית מישהו שרוצה למחות יוצא לא, וסותמים לו את הפה, מרביצים מכלים, לא לסתום את הפה, לא לסתום את הפה. כן, קפסולות לא כמו לצאת, שהיה, ולא מתווים של אלפים בתל אביב. זה באוויר פתוח. היום חגי לוין, פרופסור חגי לוין אמר בוועדת קורונה, תמשיכו את הלימודים, תפתחו את הבתי ספר, תעשו לימודים בחוץ, באוויר פתוח, אפשר להתכנס. ואתה אפשר חושב לעשות שבאמת ילדים יכולים להתכנס גם באוויר הפתוח ולא לא להוות סכנה? הרי בשבוע שעבר פורסם סקר סרולוגי אפס עד 18 זה מנוע הדבקה הגבוה ביותר. אז אנחנו קיבלנו, אז בדיוק היום בוועדת קורונה ממומחים אחרים, גם הדסה, גם האוניברסיטה העברית בירושלים, עשו סקר אחר שאין הדבקה בילדים. אז אני לא יודע, אני לא מדען, אני לא יודע למי להאמין, כי יש נתונים כאלה ויש נתונים כאלה. אבל אני כן יודע שבאוויר פתוח, וזה מחקרים עולמיים, אגב בעולם, בכל המקומות פתחו את הבתי ספר. עכשיו, אם אני מסתכל, אנחנו רואים מה קורה באירופה, הם הולכים לסגר נוסף. אם אני מסתכל, עוד פעם, לא בגלל מערכת החינוך, עוד פעם, אני לא מומחה, אני לא מדען, אני מסתכל על נתונים. מה שאני אומר שאני סומך על המורים שלנו, אני גם מדבר על חוגי הספורט, סומך על המאמנים, כי הילדים יושבים בבית, קלו אותם, הם משמינים, הם בדיכאון, הם מול מסך, הם בניתוק חברתי. חייבים להחזיר, עוד פעם, בהדרגה, כי אנחנו לא רוצים להגיע לסגר שלישי. אבל עוד פעם, יש פה מדיניות, צריכה להיות אכיפה. יש מי שמתווה את המדיניות, ראש הממשלה. ראש הממשלה גם אמר לי, גנץ, עזוב, לך הצידה.
אני מקבל החלטות. אם הוא מקבל החלטות וצריך שצריך לפרגן, ואני מפרגן לו גם על הנורמליזציה, אני מפרגן, כן, הוא עשה דברים גדולים. הסכמי השלום. הסכמי השלום, אני אומר, הוא עשה דברים גדולים לטובת המדינה. אבל שצריך לקבל ביקורת, גם פה בערוץ צריכים לתת לו ביקורת לנתניהו. מקבל פה, תאמין לי, הליכוד מקבל אצלי הכי הרבה ביקורת. הוא צריך לקבל, הוא צריך לקבל ביקורת, וכמו שאנחנו במדינה דמוקרטית, גם לפרגן וגם לבקר. אצלנו, אצלי לפחות בשידור, מקבל אחר בביקורת, בעיקר מערכת המשפט, אבל שלא הספקתי לגעת בזה איתך, אבל פעם אחרת, חבר הכנסת יואל רזבוזוב, יש עתיד, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. פרסומות, חברים, קצרות, ואנחנו מיד חוזרים עם עורך הדין כנרת בראשי. כן, חזרנו. עורכת הדין כנרת בראשי, באולפן ערוץ 20, שלום. צהריים טובים. כנרת, בואי נתחיל ככה מהידיעות שמתפרסמות היום. שפו ענק אגב לתקשורת הימין ולאילה חסון כמובן שפרסמה בסוף השבוע. הגענו כבר לשלושה אזרחים, אנשים תמימים, שהולכים ברחוב, אומרים איזו אמירה למנדלבליט או לרעייתו, ונלקחים לחקירה במשטרה. בואי נתחיל מהשערוריה שהאשתו של מנדלבליט זוכה למאבטח צמוד בריצה שלה. ונמשיך לזה שאי אפשר לדבר בסביבתו של מנדלבליט, אי אפשר להתקרב לסביבה של מנדלבליט, לא ליד הבית שלו, גם לא כדי להביע מחאה דמוקרטית, ללא הסתה, ללא אלימות, ללא איומים. שלושת האזרחים האלה למעשה לא דיברו ולא העזו להגיד מילה אחת שיש בה הסתה או אלימות, או איזשהו איום מפורש או משתמע, שום דבר. מילה, משפט אחד של אותה אישה, אימא לחמישה ילדים קטנים שנשלפה לתחנת המשטרה ביום שבת לעיני ילדיה, היה פרשת משפטים בושה. המשפט השני היה של אותו אחד, אגב, שהוא מוכר להם, זה מתווך שמכר להם דירה. הוא אמר למאבטח בכלל, תרוץ איתה, יכול להיות שהיא תרגיש אשתו של דונלד טראמפ. והשלישי, והשלישי בסך הכל אמר לו, לפני חמש שנים הם תפרו לך תיק, היום הם אנשים ישרים. אלה הביטויים שלהם זכו אנשים שיפתחו נגדם תיקים ויחקרו אותם תחת הזרה. אני חייבת לציין שכל עוד התיק לא נסגר, יש להם מבד, יש להם תיק, כמו למנדלבליט, תיק שהבירור בו טרם מושלם. ואנחנו מגלים פה דיקטטורה מאוד מאוד מסוכנת. אנחנו מגלים פה עניין מאוד רגיש בדמוקרטיה בכלל, שבו אנחנו שומעים שלצעוק בבלפור נגד אשת ראש הממשלה, או נגד ראש הממשלה, או נגד ילדי ראש הממשלה, קריאות גנאי, הסתה, קריאות לרצח. איומים? קריאות לרצח, האשמות כנציזם, לצד ביטויים שאין בהם שום דבר. אנשים שם לא נחקרים, ואנשים פה נחקרים. אם מישהו חושב לתת אבל לזה לגיטימציה... אבל את יודעת מה? אני שמה את נתניהו רגע בצד. אני שמה את נתניהו רגע בצד. האזרח הפשוט, איך אמור להתנהל מול מערכת כזו? אגב, אנחנו יודעים רק על שלושה אזרחים. אי אפשר לא לחשוב אם יש עוד. נכון. שאנחנו לא יודעים עליהם וחוששים. נכון, גם הם חוששים. אגב, תראי כמה זמן עבר, 8 ו-9 חודשים. נכון. 8, 9 ו-7 נכון. חודשים, הם לא פצו פה עד שאותה אישה, והנה שוב אישה, אמיצה מספיק הייתה כדי לשתף פעולה עם איילה חסון, ולחשוף את הסיפור המזעזע שלה, פרשת משפטים בושה, וזה בהחלט בושה. מי שחושב לשבת בשקט ולהגיד, אוקיי, הם כנראה היו צריכים להיחקר שמחר מחרותיים כשהתפסו אותו על אמירה מינורית שיש בה בכדי חופש הביטוי, שלא יבוא ולא יגיד שהדמוקרטיה הלכה לאיבוד. הדמוקרטיה במקרה הזה הולכת לאיבוד. מנדלבליט עושה שימוש במערכת אכיפת החוק, במשטרה, בפרקליטות, במשרד היועץ המשפטי לממשלה. הוא עושה שימוש ציני ובלתי חוקי על מנת לשרת אותו ואת הדיקטטורה שעליה הוא מוביל אותנו. ואין, כידוע, אין מי שיפתח בחקירה נגד הנושא הזה. נכון, כי אם אנחנו רוצים להגיש... אגב, את שמה לכל אחד זורק את האחרי... אם אנחנו רוצים להגיש תלונה, אם אני אזרחית היום רוצה להגיש תלונה נגד מנדלבליט או האנשים האלה, אגב, יש גם מה להגיש נגדו תלונה, כי הוא שוב שיבש את החקירה. הוא מסר עדות שקר, כשהוא אמר שאותה אישה אמרה לו דברים נוספים ומאיימים, וששומר ראש שלו אומר שלא היו דברים מעולם, ואף אחד מהם לא חש שום איום. זאת הייתה הגרסה של מנדלבליט לעומת השומר ראש.
זאת אומרת שמנדלבליט שוב שיקר ושוב שיבש חקירה, וכדי לפתוח נגדו בחקירה צריך את פרקליט המדינה, שגם הוא מחזיק במשרה הזו. לחילופין, זו אותה משרה שהוא זה שימנה את אותו פרקליט מדינה. אנחנו נמצאים פה בכאוס מטורף. כל אחד מסיר אחריות. המשטרה אומרת, אנחנו נחשפנו לאיומים, מנדלבליט אומר, אני לא מתערב בהחלטות המשטרה, כל אחד מתנער, והאזרח כאילו נשאר לבד בזירה הזאת. אין עם מי לעבוד. המערכת כל אחת מתנערת, כל גוף מתנער מהסיפור הזה. אני לא שמעתי שהמשטרה אמרה שאותם אזרחים איימו. אני שמעתי דווקא שהמשטרה... זה תגובת המשטרה שאני ראיתי, גם לגלי ישראל, זה תגובת המשטרה. שמה, שאותו אדם איים? שהוא איים על השומר או משהו כזה, הוא לא רצה להזדהות וכו'. הוא לא חייב להזדהות בפני מאבטח. אנחנו כאזרחים לא חייבים להזדהות בפני מאבטחים. אנחנו צריכים להזדהות בפני שוטרים במדים שמציגים לנו שהם שוטרים. אנחנו לא אמורים להתלוות למאבטחים. מאבטח שהוצמד לראיית מנדלבליט לצורך הריצה שלה, את זה צריך, אני חושבת, צריכה לצאת שאילתה, האם באמת אשתו נחשבת כאישיות שצריכה הבטחה? לדעתי התשובה תהיה שלילית לכך. אבל לצורך העניין אין לנו שום צורך במדינה דמוקרטית להזדהות בפני המאבטח של אשת היועץ המשפטי לממשלה. בפני שוטר זו החובה שלנו להזדהות, ואנחנו צריכים להזדהות, אבל מאבטח בוודאי שלא, ויש לי זכות גמורה להגיד למאבטח, אם אתה רץ איתה, תרוץ איתה, אולי תרגיש אשתו של דונלד טראמפ. אין כאן שום איום, שום הסתה, שום תחושה לא נעימה. אולי באמת לא מרגישה אשתו של דונלד טראמפ, כי באמת זה, מה לעשות, רואים שלא, אבל זה לא אומר שצריך לפתוח חקירה. עכשיו, חודשים התיק פתוח, מדובר על אזרחים נורמטיביים לחלוטין, שומרי חוק, שיש להם תיק פתוח עכשיו שילווה אותם. אני הייתי מציעה להם לסחור את שירותיו של מנדלבליט, לפנות ליועץ לפרקליט המדינה, להראות איך סוגרים את התיק, אבל באמת אני מפנה אותם בבקשה ובדרישה שיסגרו להם את התיק בחוסר אשמה, בהדגשה בחוסר אשמה, ואם הם לא מקבלים את הבקשה שלהם, אז מיד להגיש ערר על הדבר הזה. הבעיה שזה תמיד מגיע ליועץ המשפטי לממשלה. הערר צריך להיות, סליחה, לפרקליט המדינה. הערר הוא לפרקליט המדינה. הרי מה הוא אמר? הוא אמר, אני לא מטפל בזה, אבל זה בפרקליטות. עכשיו, כל הפרקליטות כפופה למנדלבליט. כל הפרקליטות כפופה למנדלבליט. יש יותר הזוי מזה? זה כמו פרודיה, אבל זה החיים האמיתיים. עכשיו, תראי, אני חוזרת חזרה ל-2005, שהיה פה מעצרים של נערות צעירות, וכל אחד שהחזיק שלט, ונעצרו אלפים במשך כמה חודשים, 6,000, מעל 6,000 איש, ואז אמרו שהתקשורת לא הציפה את הנושא, והיום אני שומעת אנשים שאומרים, טוב, אז לא הצפנו היום, אם יהיו דברים כאלה, אנחנו בטח נציף. והנה עכשיו, חוץ מאנשי ימין בתקשורת הישראלית, הדבר הזה לא מוצף, לא מדברים על זה, לא רוצים, עכשיו, שוב, לא מדובר פה על אנשים שעקבו אחריו לסופר או לבית הכנסת. או שקראו עליו ואגב, קדיש. ואגב, אני אזכיר לך, אני אזכיר לך משהו. לפני שנה וקצת השחיתו את המצבה של אביו בבית העלמין, עד היום התיק הזה פתוח ואנחנו לא יודעים מי הם האנשים שהשחיתו את המצבה. אנחנו ראינו את שדמי... עד היום זה היה בתקופת מחאות השמאל. נכון, אנחנו ראינו את שדמי מאיים עליו בקולו, מתעד את זה, מעלה את זה לרשתות. לא זכור לי שהגיע לשם באותו רגע משטרה, למרות שהוא העלה את זה לרשת. קורא עליו קדיש, וראינו את הכללות ואת כל האיומים שחיים שדמי הפנה כלפי היועץ המשפטי לממשלה וכלפי אנשים אחרים. לא ראינו שם שוטרים שבאים ועוצרים את שדמי ושולפים אותו מהבית, או חס וחלילה, אם הוא היה שומר שבת באמצע השבת לעיני הילדים שלו. ראינו שבית המשפט דווקא ראינו שבית המשפט כן מגן על ילדים, ברגע שאותם מנהלי קריים מיניסטר טענו שעצם החשיפה של הכתובת שלהם עלולה לפגוע בילדים שלהם. נכון. עכשיו תדמייני את אותה אישה שלצידה עומדים 5 ילדים קטנים ורואים ניידת שעוצרת לידם. עכשיו חוקית, חוקית אני אומרת לך, שהחוק אומר ומגדיר שכשאפשר להימנע מחקירה בשבת, נמנעים מחקירה בשבת. ובטח ובטח לעיני ילדים לא לוקחים, אלא אם כן, באמת מדובר בהסתה לרצח, או בחשד לרצח, או בעבירות חמורות מאוד, בטח לא ליד ילדים קטנים שוטרים במדים. העוול שנעשה פה, והשימוש הציני והבלתי חוקי שעושה מנדלבליט במשטרה, זה משהו שצריך להיפתח חקירה.
שוב, מי יחקור אותו? מנדלבליט יחקור את מנדלבליט? זה בדיוק ההכשר שנתן לזה בית המשפט העליון כשהוא שעתירה. אבל העוול הוא בלתי נתפס לאזרחים פשוטים, נכון. וזה באמת, אני לא מצליחה להתנער מהדבר יערה, הזה. יערה, את יודעת... עורכת דין כנרת בראשי, תודה, כן. אני רק במשפט אחד, השמאל הישראלי הגדיר כן. פה מונחים חדשים לדמוקרטיה ולדברים חוקיים כן ולא. עכשיו אנחנו מבינים שעבירות בנייה זה דבר חוקי לגמרי, ואנחנו מבינים שגלידת mm-hmm. פיסטוק זו עבירה חמורה מאוד. וגרביים במקרר. נכון. כנרת בראשי, עורכת הדין, תודה רבה. תודה רבה. חברים, אנחנו סיימנו להיום. מחר נהיה כאן שוב במשכן הכנסת, בשעה 16:00. תודה שצפיתם. אחריי ליטל שמש עם המהדורה המוקדמת, ובערב הסיפור המרכזי בשעה 19:55. התוכנית החדשה של בועז גולן ואראל סגל. תישארו איתנו ב-20.